היי, אני שמעון, ורציתי לתת לכם טיפ על ביטוח ונושא העברת דירה. אז לפני שסוגרים עם חברת הובלה, כדאי להזמין את חברת ההובלה על מנת לקבל הצעת מחיר, שתהיה הצעת מחיר וכתובה. הטיפים שצריך לתת לכם זה לבדוק שיש רישיון מוביל, ביטוח להעברת סחורה במסעית, ולא ביטוחים אחרים כגון ביטוח שהוא ביטוח של רכב בלבד. וכאן אני רוצה להראות לכם איך זה נראה. אז זה הביטוח שהוא ביטוח להעברת סחורות בעברה, וזה ביטוח שמקנה לכם שקט, ואם חלילה קורה איזשהו נזק, אתם מבוטחים, והחברה חייבת לשלם בעבור המוצר שנשבר.